ג'ייקאסט, הפודקאסט של הקאמרת הישראלית ירושלים, בהגשת בני הנדל. שלום, בקונצרט שלנו מסע בין כוכבים שמו, ינצנץ כוכב על, סטיבן איסרליס, צ'לן אנגלי, יהיה סולננו, צ'לן שמצוינותו זיכתה אותו בתואר CBE של מסדר האבירות הבריטי, ובהיכל התהילה של מגזין המוזיקה הלונדוני גרמופון, שמו מתנוסס לצד זה של יויומה. בלוז של הקונצרט שלנו ינגן איסרליס עם הקאמרת הישראלית ירושלים בניצוח אבנר בירון, קונצ'רטו לצ'לו ולתזמורת של דמיטרי שוסטוקוביץ' ועוד יצירה לצ'לו ולתזמורת, כל נדרי של מקס ברוך. הקונצרט יהיה הטרוגני. בטרם שתי היצירות האלה לצ'לו ולתזמורת ננגן יצירה בבחורה עולמית. מאת ליאור נבוק, מלחין ישראלי בן זמננו. ליאור כתב אותה לא מזמן, בימים הראשונים של פלישת רוסיה לאוקראינה. שוב תמונות מלחמה, שוב כאב, הוא כותב בדברי ההקדמה. המוזיקה איטית וסטטית, הוא אומר, כמביטה מלמעלה בעצב על הזוועות שלא השכילה האנושות ללמוד למנוע אחרי אלפי שנות לימוד מן ההיסטוריה. שם היצירה, כחול צהוב אשן. עכשיו, היצירה שתסיים את הקונצרט שלנו היא ההיפוך הגמור. היא מנכסי צאן הברזל של המוזיקה הקלאסית, כפי שאוהב לקרוא ליצירות האלה מאסטרו אבנר בירון, זאת סימפוניה מספר 41 בסוגריים יופיטר של וולפגנג אמדאוס מוצרט. ובספר לבני הנעורים של סולננו, אותו סטיבן איסרליס, מצינו שאם ילחצו עליו, כשגבו אל הקיר, לומר בקול רם וברור, מה הסימפוניה הכי הכי של מוצרט בעיניו, יצביע דווקא על זאת, על יופיטר, זאת אומרת. A feast of golden brilliance, הוא קורא לה הילולת ברק זהב. בתווך, בין היצירה המבקירה של ליאור נבוק, לבין היצירה המהוללת בפי שומן, אבדו, איסרליס ורביבות אחרים, מאז שנכתבה לפני 235 שנים, סימפוניה מספר 41 יופיטר של מוצרט, שתי יצירות לצ'לו בנגינת איסרליס. דמיטרי שוסטוקוביץ' יתרה מזלו ליצור בימי השחור של הקומוניזם הסטליניסטי,
ואיכשהו הצליח להלך בין הטיפות, בין מה שרצה לעשות, בין מה שרצה לכתוב, לבין מה שידע שחפצים בו הפוליטרוקים של הקרמלין. הנה מקצת הקדנצה מהקונצ'רטו לצ'לו ולתזמורת במי במול מז'ור אופוס 107 של דמיטרי שוסטקוביץ'. והיצירה האחרת לצ'לו היא של מקס ברוך, מלחין גרמני, שב-1881 ההין לשלב ביצירה לצ'לו ולתזמורת מנגינה ארכי-יהודית, כל נדרי. לא עזר לו שהיה לותרני. כשעלו הנאצים לשלטון, הוחרם מכל וכל במרחב הגרמני. אני אומר, אמנם 12 השנים החומות החלו 13 שנים אחרי מותו, ב-1920, והוא לא ידע שיוחרם ויבוזה כיהודי, אבל השתקמות מורשתו מן החרם ערכה שנים גם אחרי ששבה גרמניה לנאורותה. על אדאג'ו, על שתי נעימות עבריות לצ'לו ולתזמורת עם נבל, כך קוראים ליצירה באופן רשמי, אני משוחח עם מורי ורבי הפרופסור אליהו שלייפר, גם מוזיקולוג וגם חזן. מה שהוא עשה, הוא לקח מנגינה שהוא שמע מהחזן אברהם יעקב ליכטנשטיין, שהיה חזן של ברלין, ורשם אותה. הוא כתב את זה ב-1880, למעשה הוא היה אז בליברפול, והוא כתב את זה שם. ב-1880 יעקב ליכטנשטיין מת, ויצירה פורסמה בברלין ב-1881. שנה אחרי מותו של ליכטנשטיין. משולבת עם עוד מנגינה שהוא כנראה מצא בליברפול. יכול להיות שהוא מצא אותה בליברפול, אני לא בדיוק יודע איפה הוא מצא אותה, אבל המנגינה הזאת היא אחת המנגינות שפרסם אייזיק נייתן, והוא הוציא לאור ספר ב-1815 בערך, הוציא לאור ספר שנקרא Selection of Hebrew Melodies, Ancient and Modern, הוא הוסיף להם את הליוויים שלו, והעביר אותם ללורד ביירון, שהתרשם מהמנגינות. ולורד ביירון כתב מילים למנגינות, ואחת המנגינות שמה פינה על יהודי בבל, או היהודים שהוגלו לבבל, וזאת פואמה של הזדהות עם רעיונות פרוטו-ציוניים, זאת אומרת, הרבה לפני הציונות. ומה שברוך עשה, הוא לקח את החלק השני של המנגינה הזאת,
ובנה עליה את הקטע השני של היצירה שלו כל נדרי. ככה שמה שהוא רצה לעשות זה לתת את השברון הלב של כל נדרי של המנגינה בהתחלה, ואחר כך להיות אופטימי בעזרת המנגינה השנייה. תודה רבה לפרופסור אליהו שלייפר על האינפו המרתק והשירה, ומן החלק האופטימי של שיבת ציון שרקחו להם הלורד ביירון והחזן הלונדוני אייזק נייתן טרם הציונות ב-1815, אל החלק הראשון שובר הלב של האדאג'ו של ברוך, כל נדרי ושרי ושבועי וחרמי וקונמי וכינוסי וכינו יהיה וכולי. עד כאן הסקטנו לפעם הזאת, אבנר בירון והקמרת הישראלית ירושלים עם הצ'לן הבריטי סטיבן איסרליס בתוכנית של נבוק, שוסטקוביץ', ברוך ומוצרט. ניפגש.